אהלן, האנ... אני מרי ואנחנו באתר כיכר המדינה. באתר הזה מופיע ריכוז של כל הסטטוסים של הח"כים מהפייסבוק. הנה כאן הוא מופיע לפי הסדר, ואנחנו פשוט יכולים לגלול ולראות את הסטטוסים. בנוסף, אפשר לחפש לפי שם של חברת כנסת, לפי מפלגה, נושא וכן הלאה. בואו נחפש למשל את הח"כית יעל גרמן. הגענו לעמוד של יעל גרמן, וכאן אנחנו רואים את כל הסטטוסים שלה. שוב, לפי הסדר, יש כאן סרטונים, יש כאן קטעי אודיו, וגם ניתן ללחוץ על הסמליל הקטן הזה, ולהגיע לסטטוס המקורי בפייסבוק. בנוסף, אפשר לעשות סינון לפי תאריכים שונים, בשבוע האחרון, בשבועיים האחרונים, וכן הלאה. ודבר אחרון שאני רוצה להראות לכם באתר הוא המצעד. וכאן מרוכזות סטטיסטיקות על כל חברי הכנסת בהתאם לפרמטרים שונים. למשל, עלייה במספר העוקבים, מספר הסטטוסים, מספר הלייקים וכן הלאה. כאן אתם יכולים לראות את כל הדירוגים. וכמובן אתם יכולים לבצע בעצמכם חיפוש לפי נושאים שונים ופשוט לעקוב אחרי מה שהח"כים מפרסמים. Ат канки, кара медина,